יש תצפיוקליפ 30 פעם, לא הביא לפה אורחים. סגור את זה כבר. טלפון אחד לא קיבלנו, אחד, בית מלון נלק. שמה הערן הדפוק הזה, תזכירו לי. אומייגאד, אם זה הזמנה, מה להגיד? שאנחנו פנויים בכל התאריכים. נו, תעני כבר, ושימי לנו למקום. טוב, סתימו כולם. ריקי לייק, שלום. מדברת עדן. במוח לעזור. שלום. זוהי הודעה אישית עבורך מהישיבה הקדושה בקבר רחל. היום יש באפשרות... די, די, די. זה לא הולך לעבוד. בסדר, בואו לפחות נודה בזה. הקליפ נכשל, המלון נכשל. סתם ירקנו פה דם, נו? אני חושב שאם נשקיע עוד קצת כסף בקליפ וננסה לקדם אותו... איזה כסף? מאיפה נביא כסף? כמה פעמים אני צריך להגיד יש לנו פה שישיית מים מינרלים? וקילו עוף. יא רבי. מה עכשיו? אה, דן, דנה. בבקשה. היי, דנה. היי, אבא. מה אתה עושה פה? זה אבא שלה? אני לא ידעתי שהוא יודע איפה היא בכלל. אלם. אתם יודעים שהוא הסוכן של הכוכבים הכי גדולים. מה? עשיתי עליה גוגל ביום שהגיע. כן, אלם. איך מצאת אותי? האמת, מצאתי אותך לפני חודשיים, אבל קיבלתי את הרצון שלך ולא יצרתי איתך קשר. אתה איש קדוש. מה קרה שעזבת את שרון והילדים ונסעת עד לכאן? קיבלת אישור? אני לא צריך אישור לראות את הבת שלי, גם אם היא לא רוצה לראות אותי. וגם יש לי פה טלנט שמצלם פרסומת לא רחוק במדבר. הבנתי. הרגע חשבתי שאשכרה יצאת מהעיר באופן יזום ונסעת 4 שעות רק כדי לראות אותי. לא רק אותך. גם את עבודת העיצוב הרצינית הראשונה שלך. מה? המלון הזה שפתחתם פה. ישר זיהיתי את התת שלך. זה את עשית, לא? אהבתי. מאיפה אתה יודע על המלון? ראיתי את הקליפ, יצא לא רע. את חושבת שלמרות שחסמת אותי, אני לא עוקב אחריך בכל מדיה אפשרית תחת השם שון ברדוגו 33? טוב שאמרת לי, אני אחסום גם אותו. אבא, מה אתה רוצה להגיד? כי לי נגמר מה להגיד לפני 8 חודשים.